אתרים חשובים שמתוכם החשובים ביותר הם המשטרה עצמה, שקשה קצת לראות אותה מפה, ככה היא נראית. ודאי הייתם שם. זה אתר השריון היום. איפה זה כאן במרחב? הנה נכון. תחת לעץ הזה. בקו הזה פחות יותר. זאת משטרת לטרוניה, אתר מבחינתנו בעל החשיבות הצבאית, היסטורית החשובה ביותר. אתר השני הוא אתר דתי, אתר המנזר עצמו, מנזר השתקנים, מה שאנחנו קוראים. השם הנכון הוא מנזר התרפיסטים, שזה איזשהו מסדר שקשור לכנסייה הקתולית והם ממקור צרפתי. והם קשורים לעניינים של הסתפקות במועט וסקפנות וכדומה, ובין היתר הם בשנים עברו בעיקר נהגו להימנע ולדבר, זה פחות נהוג היום, אבל יש להם הרבה שעות שהם מתבודדים. דרך אגב, זה דומה למה שראינו בדיר אפת, שגם שם הנזירות שיושבות היום, שהן ברובן צרפתיות, גם הן קתוליות והן גם לא מרבות בדיבור. עכשיו, שם יש הנזירים הגברים של בית ג'ימל, אם אתם זוכרים, סיפרת לכם, מגיעים לדיר אפת ומקיימים להם את המיסה בימי ראשון. בכל אופן, כאן זה מנזר של גברים, או המנזר הוא הבעלים של כמעט כל העמק שאתם רואים מתחתנו, שהוא בצורת נקניק מעוגל או עניבה מעוגלת, ומדינת ישראל חוקרת? שהוא כמובן עמק איילון, אבל מדינת ישראל חוצה. רוב הקרקעות היום מוחכרות על ידי הקיבוצים מסביב, וכי הם הכוח הזמין שישנו פה. התושבים הערבים שישבו על כל הרכס הזה סולקו לאחר ששת הימים על ידינו, על רקע ההיסטוריה העצובה של היחסים איתם, הן בתקופה לפני 67 ובעיקר לפני 48, וכל ההצקות שהם הציקו לשיירות לירושלים וכדומה, וגם אולי העניין השליטה האסטרטגית, הם לא נמצאים פה. אנחנו נמצאים למעשה בשרידים שהם רב-רבדיים, והאתר השלישי שדיברתי, כן? השלישי הוא מבצר הצלבני של לטרון, אבל בתוכו ישב כפר ערבי ושמו לטרון. זה פה. שבחלקו ישב בתוך המבנים הצלבניים. כאן אנחנו רואים בעצם שרידי בטון משולבים בבניית אבן. השרידי בטון הם חלק מהתקופה הירדנית, וזה מוצב שולט על העמק, שהוא חלק מאותו כוח שירה, כפי שסיפרתי. הכפר עצמו, חלקו ישב כאן, חלקו במורד לכיוון האנדרטה של חטיבה 7, שעוד מעט נהיה שם. עוד השם, זה הכפר לטון, לא היה כפר גדול. אלה שלושת האתרים הגדולים החשובים. אמרנו, מתחתנו עמק איילון, כאן זורם נחל נחשון. אתם רואים פה את הקבוצה הגדולה של האקליפטוסים, הם מסמנים את האבי. ולידם יש, אתם רואים שמי התהום הם עיליים, רואים הרבה צמחייה שמסמנת את האבי. האקליפטוסים האלה, אנחנו נתרחק מהם, אז נאמר על זה עכשיו, הם שריד למשתלה בריטית, והם קשורים לייעור הרי ירושלים והסביבה, בעיקר באזור שער הגיא. פה זה איסור עצים, לא רק אקליפטוסים, כמו שאתם יודעים, לא רואים הרבה אקליפטוסים היום ליד שער הגיא, אבל היו ניסיונות שונים, ואלה עצים מאוד ותיקים שנותרו מהתקופה הזאת שהייתה כאן משתלה, בשנות ה-20-30 של המאה הקודמת, משתלה מנדטורית, בריטית. כן, עכשיו מבחינת חגורת הגבעות שסוגרת לנו. מאחורינו, מי שיסתובב יראה, אחר כך נראה זה יותר טוב. חגורת ההר עם השיפוליים של הרי ירושלים, שהם חלק מהרי יהודה, במת ההר המרכזי. כאן אנחנו רואים את המורדות שלהם כלפינו, כלפי מערב. הגבעות הירוקות שהן נמוכות מן ההרים, אלה גבעות השפלה באזור השפלה הגבוהה. עוד מעט נחבור ביניהם, ושוב נרגיש ברגליים את העלייה לקיר בית חתונה, שהיא בערך 370 מטר מעל פני הים. כרגע אנחנו משהו כמו 180, אז אנחנו נרגיש את זה שאנחנו עולים ליישוב כמו במעלה תאנים, הפעם עולה קצת יותר, שאנחנו עולים בשפלה מדרגת גובה נוספת. הרכס שאנחנו רואים כאן הוא רכס מעוגל שמושך לכיוון בית סוסין ותעוז, מושב תעוז של ימינו. אנחנו חצינו אותו עם דרך בורמה במעלה תאנים בצד היותר דרומי, וסיימנו את הסיור בדרך שעוברת פחות או יותר למעלה על הפסגה של עולה כיוון נווה שלום, וזה היישוב שנמצא כאן.
מעל נווה שלום, הפיק הקטן, המיוער צעד, זה גבעה 314, שהזכרנו אותה ככה בפעמים, והיא קשורה לקרבות על אזור לטרון ולהתיישבות של נווה שלום. מעבר שלה מהצד השני, מרחק קילומטר או משהו מדרום לגבעה של 314, זה אזור בג'יז, אותו בית קשתות שהיינו בו בפעם הקודמת, מבואות קיבוץ הראל. אז פחות או יותר אתם רואים כבר את הסיפור. על השפלה, היא כבר פה שפלה נמוכה, אזור נחשון הוא, ראיתם, הגבעה שהיינו שם בקצה היא 200 מטר, עם העצים שאנחנו רואים אותם עכשיו, עם הכביש הישן, 200 מטר מעל פני הים. הגגות זה נחשון, והגבעה שהיינו, דיברנו, היא לפניו, לפני הגגות הדומים, רואים קבוצת עצים, ברירה, על כיפה עגולה קטנה. משמאל רואים את האזור של המחנה, עם המבנה הבודד שנותר, מחנה המשמר, והמעקף החדש של כביש 3 שקיים כיום. הלאה אנחנו רואים את האזור של יער בקועה, יער המגינים, כל האזור הירוק שעולה למעלה, שם ישנו מצפה אסולין, מצפה בקועה בפסגה שלו, בפסגה של היער הגדול הזה מולנו, וימינה בהמשך רואים את חלק מכרמי יוסף, כרמי יוסף, ולאחר מכן רואים גבעה קצת קרחה, קצת ירוקה, זה תל גזר. ומשם יש כבר גלישה אל מישור החוף, לאזור של רמלה, רואים יפה את נשר רמלה, רואים את הגזרה של היישובים שהיו פעם יישובי ספר, אם כי לא ממש על קו הגבול, כמו... שעלבים נמצאת פה מימין. מעל המאגר. כן, מעל המאגר זה שעלבים, קיבוץ שעלבים, זה סלבית. משמאל זה משמר איילון ובינון, ואזור המשטרה, איך קוראים? ימ"מ, בסיס הימ"מ. ועלה אתם רואים יש ירידת מדרגה לעמק של לוד, לרמלה, ובאופק רואים את תל אביב, ויום יותר טוב כמובן רואים, גם עכשיו רואים קצת את המגדלים של תל אביב. סיפור לכל הדעות שאפשר יהיה להוביל מים מראש העין לירושלים, והיה הכרח להניח את אותו קו השילוח שדיברנו עליו בפעם הקודמת, כשהוא הונח כמה קילומטר מדרום לנו ליד בג'יז, כן, ומשך בבית סוסין, ראינו את הבוסטר, את המשאבה שדוחפת את מעלה תאנים, וראינו את הצינור בסרפנטין. זה חלק מהסיפור הזה. הירדנים פצצו, למעשה היה ויכוח גדול על עניין הפיצוץ של בית המשאבות הזה, כי זה קרה מאוחר כבר למרבית הקרבות על הטרון, וזה קרה כאיזושהי פעולה, כעס של אנשי הליגיון שישבו כאן, שכעסו על הפשרות של הירדנים בירושלים, על כל מיני דברים, ולא קיבלו אותם. כי אמרתי לכם שהסכם שליטת הנשק דיבר במושגים של לקיים את הקיים, ודברים נגישים וחשובים ימשיכו לתפקד. וההנחה הייתה, באותה, היה מסע ומתן עם הירדנים על היום המיוחד שבו יבואו אנשי ירושלים, אנשי המים בירושלים, העירייה, עם חלפים, ויתקינו מחדש את בית המשאבות. בית המשאבות עבר פעמיים נזקים, פעם ראשונה בחודש מאי, וזה דחף להקמת קו השילוח שהתחיל עם דרך בורמה בסוף מאי, ונגמר באוגוסט, ואחרי אוגוסט, אני לא יודע בלי תאריך, נדמה לי נובמבר, בא אותו פיצוץ סופי, שהרס אותו סופית לגמרי, שחית אותו, הוא היה בלתי ניתן לתיקון, הוגשו על זה תלונות לאום, וזה הוא לא עשה שום דבר, ומאז ירושלים נשענת על אספקת מים עקיפה שבאה מאזור חולדה, כן? לא רק מהשילוח, זה ממשיך עד היום. הדגש עבר מהאזור הזה לאזור של נען חולדה. לגבי הקרבות על הטרון, אמרתי שאני לא נקיים פה היום ממורשת פרט, זה מסובר וכדומה, היו חמישה גלים של ניסיונות לכבוש את המשטרה. משטרת הטיגרת הזאת היא בת זמננו, אפשר להגיד, בת זמננו. זאת אומרת, היא משנת 41, אז היא קמה. זה לא משהו עתיק יומי. היא קמה בגלל החשיבות של השליטה של הבריטים לאור המאבקים מול הערבים דווקא. במאורעות הגדולים, בתרצ"ח, אז היא קמה כתגובה לזה, כי מכאן בעצם היה החיבור הארצי שבין הציר של דרך 3 שהולכת לכיוון מג'דל, אשקלון, כן, ובאר שבע, לציר שהולכת תל אביב, לוד ותל אביב, רמלה ותל אביב, ולציר שהולך לרמאללה. ולכן המקום הזה היה בעל חשיבות אסטרטגית גבוהה,
הבריטים החליטו לחלוש עליו בנקודה משמעותית מבוצרת ביותר, אותה משטרת לטרון, היא לא משטרה מהגדולות ביותר שהם הקימו, אבל היא הייתה מספיק קשה ומבוצרת מבחינת צה"ל והיכולות שלו ורמת הארגון שלו, עם זה שהרבה מאוד מהלוחמים, אם כי יש ויכוח כמה, אומרים שהצעקה הייתה גדולה מדי, היו בכל זאת מחלניקים, זאת אומרת אנשים שבאו מחוץ לארץ, עולים חדשים או מתנדבים, שלא היה להם יותר מדי ניסיון צבאי. בשנה, היו הרבה שנים שדיברנו שרוב הקרב היה על ידם ולכן היה לנו כל כך רבים נחלו מהם וזה פשלה לאומית עצומה, היום מדברים על זה קצת פחות, אבל עדיין צריך לזכור שבאותם חמש ניסיונות שדיברתי, חמישה ניסיונות שדיברתי עליהם, נפלל עיקר העבדות של צה"ל במלחמת השחרור. במלחמת השחרור ספגנו כמה? בערך 6,000, זה כולל אזרחים אבל, 6,000 אנשים נפלו, כאן נפלו סדר גודל, לא רק כאן, אלא בתוך המשטרה, בקרבות על העמק, עד פעתי רמלה, עד שער הגיא, נפלו בסביבות 500 ומשהו נופלים, תוך 6,000. זאת אומרת, זה קרוב ל10%, מראה שמבחינת צה"ל זה מקום כואב, מבחינתנו כעם זה מקום כואב, זה דרעון עולם. הניסיון, היה ניסיון שאני לא מתייחס אליו, שהוא מחוץ לחמש, זה מבצע מכבי. עדיין צה"ל היה במצב שהוא השיג כוחות, כל פעם היה תופס משלטים וטבעים שולטים, מעביר שיירות ונסוג למחרת. כן, כאן אנשי גבעתי הגיעו להישגים יפים ברכס הזה, כולל בלטרון, אבל לא במשטרה, העבירו כאן שיירה או משהו כזה, וקיבלו פקודה לרדת לדרום, לקדם את המצרים. זה היה קדם, זה בדיוק התקופה של הקמת המדינה. זה מבצע מכבי, אבל המבצעים הספציפיים שעוסקים ממש במשטרה, מתחילים בבינון א', שזה, קודם כל צריך לומר שהמשטרה מועברת ברצון על ידי הבריטים, לא לידיים שלנו, היו פה פשוט, אפשר היה אולי לקבל אותה, והיא מועברת לידיים של הליגיון הירדני. בהתחלה יושבים פה עיראקים בכלל וזה, והליגיון איכשהו מגיע מכיוון רמאללה ומתארגן כאן והוא מקבל מהבריטים את המשטרה. זה קורה בערך ב-15 במאי 48. כמה ימים אחרי זה, בואו נראה את התאריך, דומני ב-25 במאי עובר, מתנהל מבצע בינון א', אותו מבצע שאריק שרון, סיפרתי לכם, הוביל פה כוחות, היה שיתוף פעולה, עיקר הכוחות שאנחנו שומעים עליהם הם כוחות אלכסנדרוני, ולכן האנדרטה שנמצאת פה ביה, בחורשה, מעל המחנה, מחנה המעצר, יש שם אנדרטה גדולה לזכרה של אנשי אלכסנדרוני, כאן היה עמק הבכה שלהם, וקצת דיברנו על זה שהיינו במורד. בקיצור, עיקר המתקפה נועד לתפוס את לטרון כאן למעלה ואז לאפשר ירידה אל המשטרה ולאפשר מעבר של שיירות. הם לא הצליחו ממש להגיע עד לכאן, הם נעצרו פה במורדות וסבלנו 74 הרוגים באותו לילה. זה גדוד 32 של אלכסנדרוני, קצת חטיבה 7, נכון? היא התחילה להתארגן אז. זה ההנצחה שמה. עכשיו, ב-30, מה? ההנצחה בעצם לזה, זה באנדרטה פה מימון. אנדרטה של מה? של אלכסנדרוני. של אלכסנדרוני. כן, כי פה יש 7. יש לנו, תכף נראה את האנדרטה גם של חטיבה 7, שהזכרנו אותה בטיולים הקודמים. ב-30, כמה ימים לאחר מכן, ב-30 וב-31 למאי, בלילה שביניהם, מתנהל מבצע בינון ב', מבצע שיפורים, מקצה שיפורים. הפעם נשלחו גם משוריינים וזחלמים לכיוון המשטרה, גם פה הכוחות מסתבכים, עולים על שדה מוקשים ו-31 הרוגים ונסוגים. לא מצליחים להגיע ממש למשטרה. כמה ימים שוב, כשבוע לאחר מכן, בלילה בין 8 ל-9 ביוני, מבצע יורם. הפעם מזרימים כוחות אחרים. כבר לא אלכסנדרוני, לא אנשי חטיבה 7, מזרימים את הראל, חלק מאנשי הראל שהצליחו להישגים באזור באב-אל-ואד, וחלק מאנשי יפתח שסיפרנו שיושבים כבר באזור בג'יז, מגיעים מחולדה ויושבים באזור בג'יז ובצוסין, והם יחד לא מצליחים לגבור על המשטרה ונסוגים. לא רשום לי כמה קורבנות יש באותו לילה.
איך אתה יודע את הכל? יודע. יש פה מישהו שאומר שיש 17 הרוגים בתולעים. אגב, תציג אותו, אביב שקונסקי, מורה דרך בכיר בירושלים, גר בבית חורון. הבנתי, בבית חורון. אביב שקונסקי. אנחנו בחצר הפרטית שלו. עד מהקליברים אבל, של ירושלים. אם תרצה, תעביר פה משהו ספציפי. כן, כן, ליד עם בן ג'יפה. ב-16 ביולי, התקפה נוספת שהיא כבר, שימו לב, 16 ליולי זה אחרי ההפוגה, כבר יש לנו את דרך בורמה, שהיא, אם אתם זוכרים, הצליחה להיפתח עד ההפוגה, פחות או יותר, ויש בה שיפורים לאחר מכן. כבר הכוחות שלנו בחטיבה 7 יושבים על כל גזרת הגבעות, 314 בדרומה, כל הגוש הזה לכיוון שער הגיא, חרבת חתולה, כל זה כבר נמצא בידיים שלנו, בסוסים וכדומה, בכל זאת, ואז כבר מתחילים להעביר כוחות לירושלים, אספקה, מים, מים עוד לא באוגוסט רק, אבל דלק, מזרימים, מעבירים, ומזון כמובן, וכוחות ותחמושת, ובכל זאת מנסים להגיע לכאן ולכבוש את המקום ב-16 ליולי, מבצע, שוליים של מבצע דני. מבצע דני התחיל כחלק ממבצע לרלר, שעבר שינוי משמעותי, ומלרלר נשאר לר. לא דרמלה, דיברנו עליו ארוכות שהיינו בנען בזמנו, מפגש השני. רובן, איך אנחנו עם הזמנים היום? שם בצנות. כן, אנחנו כבר נצטרך לזוז. זה לא רחוק מפה לחתולה. שים כובע אבל גם. ומה צריך? חכה תתייבש כל פעם קודם. ובכל אופן, עיקר המאמץ הוא לכיוון שפלת לוד, ואזור ראש העין, להשתלט על מקורות המים מחדש, ואולי להזרים אותנו לירושלים, עדיין יש תקווה. אבל בכל זאת נעשה איזשהו מאמץ לעניין לטרון, זה לא צולח. כמה הרוגים יש לך? כמה הרוגים יש? 19. לפי המקור שלי יש 19 ב-16 ליולי. וניסיון אחרון וסופי בהחלט נעשה שוב בערך, זה היה 16 ליולי, ב-18 שוב יוצאים הפעם עם טור משוריין, כולל איזה שני קרומבלים, שני טנקים ש... מועברים על ידי עריקים בריטים לצה"ל. נפטר לפני כמה שבועות. נכון, הוא התחתן עם ישראלית ונשאר בארץ, והקרומבלים מפשלים, ופה על המעלה הדרך למשטרה הם בעצם לא מגיעים לכלל ביטוי, ולכן החיר שרץ אחרי הטנקים הסתלק, נסוג, הפעם אין נפגעים, ובזה ירד העניין סופי שאנחנו נשתלט על הצומת הזה, ועולה העניין שהמקום הזה יהפוך להיות שטח הפקר. ובדבר מה שמקודם לא כך ראינו, נאמר עוד מילה, שטח ההפקר בעצם תופס בשני קרים את עמק הילם. אמרנו שהוא עובר בגבעה בצד המערבי בבתים המזרחיים של סילבית, שזה שעלבים, הנה הם מולנו בתוך האזור הירוק שם, כשהגבול מגיע, קו הירוק יותר נכון, מגיע על שולי העמק מכיוון מודיעין של היום, אז לא הייתה קיימת, והולך אל הבסיס שליד משמר איילון, ואז חותך פה לגבעה שעמדנו עליה, גבעה 200, ופה על השוליים של גבעה 314, הקו הירוק יורד מתחת ליער, וחותך מתחת לשער הגיא ליד חתולה, מצפין ועוזב את האזור שלנו. בתוכו כל הרכס הזה, שאנחנו נמצאים בקצה המערבי שלו, שהוא מובלט לטרון, נמצא בתוך, בין הקווים של שטח ההפקר. זאת אומרת, סליחה, המקום הזה הוא בשליטה ירדנית, כל זה, כל האזור הזה הוא בתוך שטח ההפקר, כולל הקו חותך ועולה לכיוון הרכס מאחורי הגבעה הזאת, ואז האזור של דיר איוב נופל בתוך רכס תותחים המזרחי, נופל בתוך שטח ההפקר, לא שייך לירדנים. כאן הירדנים יושבים, הרי היה אותה עמדה שאנחנו יושבים לידה, וההשתתפות שלה במריבה הזאת של שבת הטרקטורים. זהו. אמרתי שהמקום הזה הוא יושב בתוך מבצר צלבני. המבצר הזה הוא אחראי לכך שאנחנו קוראים למקום הזה לטרון. לטרון הוא, אין לו שום קשר ושום משמעות בשפה הערבית, בכל זאת הכפר פה הערבי היה קרוי לטרון, ולכן האזור נקרא לטרון, אבל השם הזה השתמר בשיבוש, כדר שהערבים משמשים הרבה שמות, מהשם הצלבני, דהיינו מהתקופה של המאה ה-12, 11-12 לספירה,
יושב כאן מסדר טמפלרי ששומר על אחד מהסעיפים של הדרכים לירושלים. אז כבר הדרך, רמלה כבר קיימת, ונדבר על זה בעיקר בחתול ימי זמן, על התפתחות הדרך. ואומנם עיקר העלייה עדיין ירושלים היא בבית חורון, אבל כבר יש דרך. הדרך דרך אגב לא עוברת כמו הכביש, אם שמת לב, חצינו פה את הכביש לירושלים המנדטורי שהגענו, מי ששם לב. חמת שמשון. כן, כן, אחרי הכפנים, לפני שנכנסנו למצר. הוא עובר פה מתחתנו, הנה פה ליד העץ. זה הכביש הישן, המנדטורי, אבל הוא לא יושב על הדרך הטורקית ולא על הדרך הערבית הקדומה והצלבנית. היא עברה פה בשוליים ליד אנדרטת שבע, שעוד מעט נהיה שם. וכאן היא חצתה את הגבעה דרך איזה הוקף וירדה לצד השני. משום מה לא הלכה בעמק, דווקא טיפסה קצת הגבעה, אולי להביא פרנסה לכפר, לא יודע מה הסיבה. בכל אופן, לכן המבצר יושב פה. שמו של המבצר הזה, בפי המסדר, היה לטורו דה שבליה. זאת אומרת, הגבעה של הרוכבים, של הפרשים. בספרדית יש לנו עדות שזה נקרא לוס קבלרוס, זאת אומרת גם פרשים. והשיבוש של לטורון הפך לימים להיות לטרון, וככה הגענו לזה שהאזור הזה הוא לטרון. המנזר הוא מנזר תרפיסטי, כמו שאמרנו, קתולי, נשען על מקורות צרפתיים. הוא מהמאה ה-19, הוא קם ב-1890. קשור בעניין כאן, ועל זה אני לא ארחיב כרגע את הדיבור, רכוש שהיה קשור ולא קשור ליהודים, אמנם קנו אותו בתחילה נוצרים, והוא הסיפור של מלון מכבים. אתה יודע להרחיב על איזה מילה? תרצה אחר כך? מלון מכבים. בשב אני יכול. אתה איש צבא. אוקיי, בכל אופן, מלון מכבים, כשמו כן הוא, הוא בניין שאפשר למצוא את התמונה שלו בספר של יהושע בן אריה על ירושלים של סוף המאה ה-19, עיר בראי תקופה נקרא, שני כרכים, התמונה שלו ישנה שם, אפשר למצוא אותו באינטרנט. יהודה זיב לקח את זה מתוך הספר ופרסם את זה בתוך מאמר קטן, פוסט קטן שהוא עשה באינטרנט, אז תוכלו למצוא לחפש את זה. תראו את המלון, המלון ישב בפעתים הגבוהים יותר של המנזר, ויש כאלה שאומרים שהוא משולב היום במנזר, יש כאלה שאומרים שהוא נעלם, שהוא כבר לא קיים. בכל אופן, היה מלון שתקופה מסוימת הוחכר ליהודים, וישב על הדרך מיפו דרך רמלה לירושלים. הוא נפל מסיבות כלכליות, כי הוא היה ממוקם במקום שלא הסתדר בדיוק עם קצב התנועה, עם הפרדות, הסוסים והגמלים, ולאחר כך עם העגלות בוודאי שלו, וחלוקת הזמן בין יפו לירושלים, כך שלא הגיעו אליו לקראת ערב, ולכן הוא בעצם פשט את הרגל ונעלם. אבל זה היה איזשהו ניסיון מעניין, היה פה גם ניסיון להקים מושבה יהודית מסביב לדבר הזה במאה ה-19. בואו ננוע, שימו לב לתעלות, אנחנו נחצה עכשיו את המנזר, את המבצר לטורון דה שבליה. תראו שם את הרפרקטוריום, נראה שם ביצורים עזים וגדולים מאוד של המבצר. הקרודיס הזה, כנראה זה הגיע לשם הכפר הערבי שברובו